דלק ופטישים, גוררת איתה מזוודה על גלגלים, גדולה ומלאה היא מפלסת את דרכה, דרך מבוכי הסלון. שעברה נעמדת מול המסדרון ומכינה את עצמה למסע האחרון, היא מתקדמת לאט לאט ומגיעה לדלת. אני אניח לך את הראש בין הדלת למשקוף. אני אניח לך את הראש בין הדלת למשקוף. אני אניח לך את הראש בין הדלת למשקוף.